כך כתב הרב חידה בעוד טהרות, תזריע טהרות. וידבר אדוני עם משה לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטעם מאה שבעת ימים, כי מנידת דבותה תטמע. ביום השמיני מול בשר עולתו. אז מה אמר הדבר, כפל את הלשון. רגע, איפה אני? זה חומש קצת נושן, ישן נושן. כן, אמר ודבר השם אל משה לאמור, ואחר שוב פעם אומר, דבר בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר. למה אמר לאמור פעמיים? התחלה אמר ודבר אדוני אל משה לאמור, אחר כך אמר דבר בני ישראל לאמור. כבר אמר לאמור, למה צריך פעמיים לאמור? פשט המפרשים כתבו, כיוון שהוא דיבר כאן, הוא אמר לו, הוא דיבר עם משה. אך אמר לו שיגיד לישראל, שיגידו לנשים שלהם, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים. זאת אומרת, זה בגלל שיגיד, אז יש פה אמירה פעמיים. אמירה אחת, הקדוש ברוך הוא למשה, והאמירה השנייה שיאמר לבני ישראל, שיאמרו לנשים את המצוות האלה שצריך לעשות אותן. אבל רבותינו, מה בא לומר פה? בא לומר אחרון אחרון חביב. אחרון אחרון חביב. מה אחרון אחרון חביב? אחרון חביב, זה ידוע שאומרים את זה גם בפוסקים לגבי האחרון שעולה לתורה. אחרי מה שכתוב בגמרא, הגולל, בגמרא מסכת מגילה, הגולל נוטל שכר כנגד כולם. אז יש הרבה שחשבו, גולל זה מה שהאשכנזים עושים. אשכנזים, יש להם אחד, לוקחים ילד, אומרים לו גלילה. זה לא זה נאמר הגולל. הגולל, הכוונה, זה שקורא אחרון את התורה. האחרון היום שמסיים, מפני שזה אחרון אחרון חביב. לכן אמר הגולל, נוטל שכר כנגד כולם. אז זה המשלים או המפטיר? לא, זה משלים. מפטיר זה לא נקרא. מפטיר זה עיקרו ההפטרה. כי המפטיר לא בשביל לקרוא בתורה. רק משום כבוד ספר תורה הוא קורא. אבל זה שמסיים לנו את הפרשה. אז זה נקרא משלים. ולכן, תראה בראשונים, חכמי אשכנז בעיקר, היו נוהגים לתת אחרון לרב של הקהל. האיש החשוב שיש שם, הוא היה עולה אחרון. אז המדרש אומר, כל אחרון חביב. איפה ראינו? שבוע שלם יש לנו, והנה מגיע השבת. שבת היא חביבה על כולם, כולם מחכים לשבת. יש כאלה ששבת גורם להם מתח, בורחים מהבית, הולכים לבתי מלון, הולכים לכל מיני מקומות. אתה רואה היום מה שקורה, שאוכלים בחוץ, השם ירחם. איזה השגחה, איזה בטיח, איזה השם יצילנו. אנחנו תמיד צועקים ואף אחד לא עונה. השם ישמור ויציל. אז שבת היא האחרונה של השבוע. אז היא חביבה. וכן בבריאת העולם. תחילה נבראו אור וחושך, שמיים וארץ, אחר כך דשאים, אילנות, ואחר כך בעלי חיים. וכן על זה הדרך, חמס האדמה. אחר כך הדגים, בסוף מי נברא? אדם וחווה, יום השישי, אז נברא אדם. ומתי? בסוף היום. אז בסוף היום עמד, אז נכשל בעץ הדעת, קיבל עליו, התוודה, טוב להודות אדוני, ומזמר לשמך העליון, תקרא להודות אלא להתוודות. אז הוא נברא בסוף. וכן עם ישראל, אחרונים, למה? איפה ראינו עם ישראל? כי בתחילה היה 70 אומות, ככה אנחנו רואים בפרשת נוח. מאלה נפרדו הגויים לשונותם לגוייהם וכו'. ואחר כך הוא מונה אותם שם, את הערכי, את הסיני ואת הצמרי. אפילו משמו דגון נמצא שם גם כן. וזה איך קוראים לו, קוריאני, המטומטם הזה, גם כן, המגולח. אז איך, מי? חברים שלך, בקיצור, בסוף
יוצאים ישראל ממצרים, הנה קראנו עכשיו, יוצאים ישראל ממצרים, מביא אותם לפני הר סיני ונותן לנו את התורה. למה? אחרון, אחרון, חביב להראות שכל העולם נברא בשביל ישראל. כמו שאמרה הגמרא, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית של ישראל שנקראו ראשית, שנאמר קודש ישראל אדוני ראשית תבואתו. אז זה עם ישראל, אז זה האחרון. תמיד האחרון הוא הכי חשוב. אומר אותו הדבר, פרשה שעברה דיבר על בעלי חיים, כל סוגי בעלי החיים. כן, יש לך איזה מסר לתת לי? חשבתי שיש משהו. אז אמר את כל סוגי בעלי החיים שיש. יש, ואם נשים לב, הם עשרה, כך כותב רבי אברהם אזולאי, עשרה, שלוש סוגי בהמה, ושבע חיות, טהורות, רק אלה. עופות יש, אין מספר, אבל בגבי רמס אלה שהולכים באדמה, שלוש חיות, שלוש בהמות, סליחה, מהבהמה הראשונה, איזה בהמה אתה אוהב לאכול? פרה. פרה אתה אוכל, וואי וואי. זה צריך הרבה כסף עולה פרה. כן, אז פרה, עגל, אפשר עגל, נסתדר איתך בעגל. בסדר, אז העגל זה הבן של הפרה. אחר כך מי יש עוד? כבש. כבש זה עיל, כבש זה עיל רוח. זה אותו תאיש זה הזקן, כבש זה הצעיר. אחר כך מי יש לנו עוד? חיות, אני צריך שלוש. עזים, עז, לא תלת, תלת זה כבש, תלת זה בן שנה. עז, אז יש לנו שלוש סוגים, שהם שלוש בהמות. אחד עזים, אחד כבשים, אחד עגלים. עגל, כבש ועז, אלה שלושה. ואילו חיות, יש שבע מיני חיות. היד וצבי ויחמור ועקוב ודישון וטעור וזמר. אז ביחד זה עשר, זה כנגד עשר ספירות, גם עשר, כל דבר שיש בו עשר. ואילו הטרפות לא מנע אותם, כיוון שהם, אין להם שסע, אין להם כלום, אלה חיות השדה, כמו אומות העולם למיניהם, כמו שהזוהר כותב. אומות העולם, הנשמות שלהם, זה מאותם מקומות שבאו הנשמות של בעלי חיים הטמאים, השם יצילנו. לכן אתה רואה, אחד דומה לנשר, אחד לפרס, אחד אוזניה, וכן על זה הדרך. אז בקיצור הדברים, אז לכן אמר, דבר בני ישראל למור, אחרי שדיבר כעת על כל בעלי החיים, מזכיר את האדם להראות לך מעלת האדם, כמה היא חשובה. אז למה אמר למור פעמיים? אמרנו שהפשט בגלל שיגיד לאישה. אבל רבנו חיים בן עטר כותב, תדע, יש פה מעלה גדולה לעם ישראל. למור זה תורה, שילמדו תורה. זה הלמור. אז לא מנגליסטים, מנגלת היום? איפה הוא מוישה? לא בא? הוא הלך למנגל? מה הוא? מעבר לקיר. מה קרה? הבנתי, כן. הוא שומר שם. כן. אז הוא אומר שלא יבוא העשן של המנגל. אז בקיצור, אז הוא אומר לאמור, אומר רבנו חיים בן עטר, תאמר להם ללמוד תורה. שנאמר, אמרות אדוני, אמרות טהורות, כסף צרוף בעליל הארץ, מזוכח שבעתיים. תזהיר אותם על לימוד התורה. של מי שלומד תורה, זה המעלה הגדולה ביותר. זהו, וכן, אישה כתזה על ילדה זכר, איך שהוא קטן, כמו אמו של רבי יהושע בן חנניה. מה הייתה עושה? שהייתה בהיריון, איך היא ידעה שיש לה בן? הייתה הולכת לבית הכנסת, בבתי מדרש, שישמע דברי תורה, שעוד תינוק, עוד נמצא ועובר בימי אמו. אחר שנולד, הביאה לו עריסה ושמה אותה ליד בית הכנסת כדי שיכנסו באוזניו דברי תורה. לכן אמרו אשרי יולדתו. אז זה אומר למור דבר. ואז אמר ביום השמיני ימול בשר אורלתו. יקשו המפרשים, לכאורה זה כפול. תפתח פרשת לך לך
שם הציווה את אברהם אבינו, הוא הראשון שנימוד לשמונת ימים, שם אמר לו, ביום השמיני, אמר לו, ביום השמיני, מה העניין כאן, ויעמול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים, כך כתוב פסוק, אז מפרש הפסוק שמונת ימים, כשמה צריך פה להגיד לי עוד פעם, וביום השמיני ימול בשר עולתו, לכאורה זה נראה כפול, אומר לו, זה לא כפול. קודם כל, בא להגיד לך שזה יהיה ביום ולא בלילה. שם כתוב בין שמונת ימים. אז אני הייתי טועה לומר שאפשר למול בלילה, כמו שהיום עושים חתונות בלילה. פעם לא היה ככה, הם עושים חתונות ביום. אז ביום השמיני, אבל אם יצאו הכוכבים, גמרנו. אי אפשר למות, רק למחרת. אז מילה שעשה אותה בלילה, לא יצא ידי חובתו. אז זה עניין אחד. ועוד פירוש כתבו המפרשים, ביום השמיני, הוא ביום, איך שהתחיל היום, לא לחכות לצהריים. עושים באולמות, עושים כל מיני דברים, וטוען, אומר לך, אני רוצה ברוב עם הדרת מלך. פתאום הוא נהיה חסיד. הוא ברוב עם, הוא מחפש ברוב עם. איזה רוב עם? יש לנו קיים עלן בהלכה בכל מקום, אם יש לי עומד, אתה עשו לך ברית מילה, מה אתה איזה? אמר, אם יש לי כעת לפניי או לעשות זריזים מקדימים למצוות, או אני אחכה לצהריים, יהיה קהל גדול ברוב המדרת מלך, מבטרים על ברוב המדרת מלך ועושים ברית בבוקר. מאיפה למד מאברהם אבינו? הכל בזריזות, צריך לעשות מוקדם. ולמה? אז יש, רבנו בחיי כותב דבר מעניין מאוד. הוא אומר, תדע, שכל עוד ולא מלת את הילד, הוא נמצא תחת המזלות. זה הטעם שהתורה צוותה למול בשמונה ימים. יש הרבה טעמים, אבל הוא כותב, הטעם העיקרי, כיוון של השבעה ימים הראשונים הוא תחת שבע המזלות שהם שבתאי, צדק, מאדים, חמה, כוכב, לבנה ונוגה, חנקל, שצם, חנקל. אז הוא תחת ממשלת הכוכבים. איך שהגיע הלילה השמינית, בבוקר הוא כבר יצא מתחת ממשלת הכוכבים והוא נמצא תחת ממשלת השכינה הקדושה. אבל מתי, אם אתה מזדרז ומקיים לו את המצווה מיד, אז הוא ישר יצא מתחת ממשלת הכוכבים, תחת ממשלת השם יתברך. אבל אם הוא מחכה, מתי הם יונקים ממנו החיצונים, ואז יכולים להזיק לו. אז זה מזיק לנפש של האדם. אותו הדבר כתב בעל שפתי כהן על התורה, על אותו עניין. כתב שיזהרו מאוד לא להמתין, ביום השמיני לאיזה בשר ודם, כי כבר אליהו הנביא כבר מהבוקר מזומן ועומד ומחכה ומצפה מתי ישימו את הילד בחיקו. הוא יושב על הסנדק והוא כלי, עושה אותו כלי לשכינה. אז כל רגע ורגע שעובר החיצונים, העורלה יונקת, אז זה לא טוב. לכן צריך להיזהר, יעשה המילה בבוקר. אז כך למדנו, אז זה הטעם שאמר הוא ביום השמיני. וכן אמר אותו הדבר בראש השנה. אם יש לך מילה יחלה בראש השנה, מה עושים בראש השנה? קודם עושים ברית, אחר כך תוקעים בשופר. גם הוא בא לך. למה? אז יש שני טעמים. אחד, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. ברית מילה זה תדיר. תקיעות זה פעם בשנה, אבל ברית מילה, כל יום אתה יכול למצוא כמה בריתות. טעם שני, זה כנגד אברהם, זה כנגד יצחק. כנגד אברהם אבינו זה ברית מילה, כי הוא הנימול הראשון. מה אתה מברך בשעת הברית? שקידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. מה פירוש בבריתו של אברהם אבינו? אלא אז שאנחנו אומרים כל בוקר ולא שמים להם מה אומרים. וחרות אמו, מה קמת מהשינה? חשבתי, אני רציתי לעזור לך. וחרות אמו הברית. מי זה וחרות אמו הברית?
מי? מה זה לכרות עם הברית? אומרים את זה כל בוקר. אלא הגמרא, המדרש אומר, זרם אבינו זקן היה אומר התת, וזה היה ביום כיפור, והוא הסתפק האם מילה בזמנה דוחה את יום הכיפורים, דוחה את יום שבת גם. אבל עכשיו הוא כבר בן 100, היה בן 99, אז הוא כבר עבר הזמן. אבל היום הוא הצטווה. האם בגלל שהיום הצטווה זה מילה בזמנה, או נאמר שכבר חלף זמנה ולא ימול ביום כיפור? מיד עד שהוא מרתט, אחז הקדוש ברוך הוא איתו בסכין ומעל אותו. אז לכן נימול אברהם אבינו על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו לחרות עמו הברית, תת ארץ הכנעני וכו'. אז כיוון שאברהם אבינו נימול על ידי השם יתברך, אנחנו מברכים ומתפללים שכל ילד וילד מישראל, בשעה שהשם שהמוהל בא למול אותו, יהיה לו סיוע כמו שהיה לאברהם אבינו מצד הקדוש ברוך הוא בעצמו, כך יהיה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. זה אמר, לכן אמר בראש השנה, אז קודם מלים, שזה אברהם. אחר כך תקיעות, מה בא להזכיר? את יצחק אבינו, עקדת יצחק, שהיה עיל לזכר לעדו של יצחק. אז קודם אברהם, אחר כך יצחק, אבל אם הוא הופך, עושה קודם תקיעות, ואחר כך אומר נעשה ברית, אז זה הפוך, עולם הפוך ראיתי. גם עבר על תדיר שאינו תדיר, גם הקדים יצחק לאברהם אבינו. אז זה הסדר. אז אם כן, זה אותו הדבר ביום הכיפורים. ביום הכיפורים כתב עליו השלום בעל אור זרוע. הוא היה מהרבנים שבעלי התוספות. איש קדוש ונורא, רבי יצחק מבנה, עליו השלום, הוא כותב, תדע, שיזהר גם ביום כיפור שלא יעבור הארבע שעות מהיום, זאת אומרת יש לך עוד שעה אחרי סוף זמן קריאת שמע, למול את הילד. כי מי שמעלה את בנו קרוב לחצות, מראה שמצוות בזויות עליו. תראה איזה מילים קשות. מראה שמצוות בזויות עליו, ולכן גם ביום כיפור אז מלים אותו עוד לפני קריאת התורה. אז בבית הכנסת ואחר כך ממשיך. כך היה עם המהריל עליו השלום. מהריל מל פעם תינוק ביום ראש השנה, שסיים לא כינח את הפה שלו בדם, השאיר את הדם, כינח קצת, עשה מציצה, ואז שם את השופר, אמר כדי שהשטן יתבלבל ויהיה זכות של ישראל, זכות המילה יחד עם תקיעת שופר ביחד יעשו פעולות גדולות בשמיים. לכן מכאן רואים, וזה מילה דוחה שבת. אלא אם כן, אם זה היה בין השמשות, אפילו תמיד צריך להיזהר שלוקחים את היולדת ואת היולדות, מתי השעה של הלידה. והלידה זה לא מה שהם כותבים בפרוטוקול שם, כי הרבה פעמים הם מחכים כמה דקות אחר כך. אלא צריך מתי שיצא ראשו ורובו. הם בדרך כלל כותבים בגיליון את השעה שיצאו, הדקה שיצאה השליה. השליה יוצאת לפעמים 5 דקות עד 10 דקות אחרי התינוק. אז זה לא נקרא שעת המילה. אני צריך לדעת בדקדוק את שעת המילה. את שעת הלידה, שאם היא ילדה, נאמר, אחרי השקיעה, זה כבר מתחיל להיות בעיה. זה ספק. ספק היום, ספק מחר. מתי אני יוצא מהספק? אם עברו 20 דקות. אותו הדבר בכל יום, בין השמשות. בשנה עכשיו, אם היא הולכת ללדת, אני צריך לראות אם זה היה. אם זה היה תוך 20 דקות, זה נדחה למחר. אבל אם זה היה אחרי שעברו 20 דקות, אז זה ודאי מחר. אבל אם זה היה לפני השקיעה, דקה לפני השקיעה, אז זה היום, נחשב היום. לכן ביום שישי, קראת שבת, צריך לשים לב באיזה שעה בדיוק היה השעת הלידה. לכן טוב שיש שם הבעל, יהיה נמצא שם, כדי שיעקב מקרוב
אחרי הזמן של של הלידה בדיוק, ואז ידעו בדיוק מתי זמן הלידה שלו. ואם מילה דחויה, במילה דחויה יש לנו כמה בעיות בזה. יש א', יש גם חילוקי מנהגים בין האשכנזים לספרדים. אשכנזים מלאים אפילו ביום חמישי ואפילו בשישי. אנחנו הספרדים נוהגים שאם נתחתה ברית והגיע הזמן ביום חמישי הרופא אומר למול, לא מלאים אותו. לא חמישי ולא שישי ולא שבת, אלא מלאים אותו ביום ראשון. אבל הבעיה תהיה אם ביום ראשון יהיה יום טוב, כמו שהיה לנו בפסח. אם ראשון ביום טוב, אז לא דוחים אחרי יום טוב, אלא מלאים בערב שבת, אז כשאפשר למול. זה במילה דחויה אני מדבר, לא במילה רגילה. אז בזה צריך לדעת, בזה הרבה חילוקי מנהגים, את מי לשאול ומה לשאול ומה צריך לעשות. עכשיו, אמר הפסוק, ביום השמיני ימול בשר עורלתו. שמה צריך לכפול את המילים? ביום השמיני ימולו, ימול. מה זה ימול בשר עורלתו? מכאן למדו רבותינו ששלוש דברים צריך לעשות המוהל. אחד, המילה עצמה, זה אור הגס, זה ימול. אחר כך בשר זה פריעה, להוציא את האור הדק שיתגלה העטרה. לכן מל ולא פרע, כאילו לא מל. אחר כך אמר אור לתו, מה זה אור לתו? צריך מציצת הדם. אז לפי הפשט, כאילו זה בגלל משום הסכנה, כיוון שיש שם זיהום, אז שלא יהיה זיהום, מוצאים את הדם המלוכלך. אבל לפי הזוהר לא זה הטעם. הזוהר אומר שכל אדם נולד עם יצר הרע ועם תכונות רעות. התכונות הרעות האלה נמצאות בדם שלו, והמוהל צריך למצוץ בפה, פה גמטריה מילה, מם יוד למד ה, או פה 85, זה אותיות פה. אז זה מל אותו, על ידי זה מוציא ממנו את כל הטבעים הרעים והנטיות הרעות. וכותב הרשש, אשרי המוהל המכוון לזה, שבשעה שהוא מוצץ את הדם, מתכוון להוציא ממנו את העניינים הרעים, ואז הוא מתוקן. כן, יש הרב זכר דוד, כתב דבר פלא. כתב שהמוהל, ראינו מוהלים רבים שמלו, ואחרי מספר תינוקות שהם מלו, הפסיקו למול. אמרו די, שרפו מישהו אחר. מה העניין? אומר, יש עניין שאדם ימול, המוהל גמטריה השם שלו. אז רוצה, למשל אם שמו גד, שבעה ילדים מל, גמרנו. אבל אם זה שמו ארתחשסטה, זה 1200 וכמה צריך, 1300. אז זה לא יגמור. מכיר את המעשה, היה פעם אחד, היה במצרים, יהודי עשיר, גביר גדול, והיה אוהב דרשות. אז היו באים אליו שליחים מארץ ישראל, מכל מיני ערים, כדי לאסוף כסף לעניים לקופת צדקה של הקהל. אז היו שולחים אותם מטעם הציבור. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז שלחו אותו, אז היה לו דירה מיוחדת בתוך הארמון, היה לו כמו ארמון, עשיר, גביר. הקצה לו את הדירה ומשרת צמוד, הכל היה בסדר. אמר לו, תדע, אצלי ביום שבת כל מי שבא אני צריך לשמוע חידוש חדש שלא שמעתי אף פעם, פירוש חדש, משהו חדש. טוב, אמר לו, בסדר. ביום שבת בסעודת הלילה אמר לו, נו, יש לך חידוש? אמר לו, טוב. מוצאי שבת שאל אותו, מה שמך? זה היה שמו גד. אמר לו, שמך גד? הוציא 7 דינרי זהב, נתן לו. זה הסתכל, מה זה? גד, 7, חבל, אם היו קוראים לי אברהם, זה רמח. אם היו קוראים לי בן ציון, 208, יצחק, 208. אם היה יעקב, 182. טוב, עכשיו מה עשה זה? חיכה לסיבוב הבא. אחרי 5 שנים, עוד פעם שלחו אותו, הגיע לשם.
שאל אותו, אמר לו, חידושים יפים מאוד, רשם אותם בפנקס. אמר לו, מה שמך? אמר לו, ארתחשסטה. ארתחשסטה. כל המפלגות יש שם. לא הבין, מה הולך פה? הסתכל עליו, הלך הוציא 7 דינרי זהב נתן לו. מה נוסע אתה גד אתה? אמר לו, כן, אבל ברוך מרחיב גד. אז נתן לו עוד איזה 101, נתן לו כדי להגיע אותו. אז זה אומר, זה לכן יש עניין בגימטריה של שמו של אדם. מכאן אדם ילמד לא לקצר שמות של ילדים, שזה אחר כך לא. רבנו הארי כותב בפירוש שצריך לקרוא לילד ולבן בשמו המלא ולא לקצר את שמו, כי כך הוא כותב, האותיות של שמו זה צינורות של שפע לנשמה שלו, ושאתה מקצר, חס ושלום, מקצר לו בשפע שיורד לו. זה אומר שיש עניין שאני קורא לאדם בשמו. מאיפה הראיה? אומר הראיה שאם אדם שונא את חברו, לא מזכיר את שמו. כמו יוסף הצדיק, מה אמרו לו? הקרנה, הקטונת בנך היא, אם לא. תגידו, הקטנת יוסף. לא, הם לא יכולים להגיד את השם יוסף. אמר להם, ויקרב היומר, קטורת בני, היה רעך על הטרוף טורף יוסף. לא הזכרתם את השם יוסף, טרוף טורף. אותו הדבר ראינו אצל שאול, ששואל את דוד, הוא שואל את יהונתן, איפה דוד? אז ויפקד מקום דוד. אז אמר לו שיש לו זבח, מנחה, יש להם במשפחה. אמר לו, ידעתי, כי בוחר אתה לבן ישי. הוא לא אומר, כי בוחר אתה בית דוד. למה? אז קראת שמו אשבה מעלה. יש רבי יוסף מפולניה, כותב דבר מעניין. הוא אומר, אם אתה רוצה להעיר מישהו, הוא לא מתעורר, עייף. אתה קורא לו, הלו, ג'ינג'י, רוחה, חושם, לא עונה. אך תגיד את השם שלו, יקום. למה? שמו זה נשמתו. אז השם פועל. לכן יש עניין להזכיר את שמו של האדם, אבל לא חולה. חולה התוספות אומרים, יתרע מזלה. לכן הגמרא אומרת שיש מצווה לבקר את החולה. למה? לבקר את החולה, בקש עליו רחמים. אז מה נפקה מן העבדי? גם כעת אני אבקש, לא. אם זה לא בפניו, אני מבקש רחמים, אז אני מזכיר את שמו של החולה. וכיוון שהוא נפל למשכב, יתרע מזלה. אז המזל שלו לא טוב. עכשיו, כשאני מבקר אותו, אז מה כתוב בגמרא? אומר לו, רחמנה, יסעידך לשלם. השם יתברך, ירחם עליך, שתקום לשלום. אז הוא מברך אותו בפנים ולא מזכיר את שמו. כמו וירא אליו השם בלונם ממרא. ולא כתוב וירא אל אברהם, ראשי כתב וירא אל אברהם. מכאן למדנו שחולה לא טוב להזכיר את שמו. אבל כשאין ברירה צריכים להזכיר את שמו. איזה חולה? מי אתה מדבר? אתה צריך להזכיר את שמו. זאת אומרת, זה הסוד שזה 3 דברים יש פה. ימול, בשר, אורלתו. מדוע? כי האדם שנולד, נולד עם 4 קליפות. כל דבר בעולם יש לו 4 קליפות. איך? תראה בראשית, והארץ הייתה תוהו. תוהו זה קליפה אחת. ובוהו זה קליפה שנייה. וחושך זה שלישי. על פני תהום, רביעי. תוהו, בוהו, חושך, תהום. זה כנגד 4 גלויות. תוהו זה גלות בבל, בוהו זה גלות המן הרשע עם מה שמו ושם אמו. אחר כך חושך זה יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל. ומה נשאר אחר כך? תהום זה הגלות הזאת, איי איי איי. הוא אומר לך, עצמאות עושים על המנגל, וואי וואי וואי, איזה גלות אנחנו. איזה גלות, לא מזכירים שם השם, לא מזכירים כלום. איי, איי. איי. זהו, אז זה תהום, זה קשה. אותו הדבר השקד והאגוז, שאתה מוריד אותו מהעץ, בתהילה יש לו את הקליפה הירוקה.
זה הראשון. אחר כך אתה משבר את הקליפה העבה, זה הקליפה השנייה. אחר כך יש קליפה דקה יותר, זה השלישית. אחר כך יש קליפה שנאכלת עם האגוז. לכן בשקל, הקליפה הזו יכולה לצאת, אם תשפוך מים חמים, תשרה איזה 10 דקות, מים חמים, יצא גם הקליפה החומה הזאת. זה 4 קליפות יש. אותו דבר בתינוק שנולד, יש לו 3 קליפות שיוצאות בשעת הברית. 1, האור הגס. 2, האור הדק. 3, זה מציצת הדם. אבל 4 לא יוצא, זה נשאר איתו כל ימי חיה. הקליפת נוגה, זה שאמר יחזקאל. וירא, והנה רוח שערה באה מן הצפון. רוח שערה 1. ענן גדול, זה 2. ואש מתלקחת בתוך הברד, זה 3. ונוגה לא סביב, זה קליפה רביעית. קליפה רביעית, חצי הטוב, חצי הרע. זה יצר הטוב ויצר הרע שיש לאדם. וזה לפי מה שהשתדלו ההורים בברית או בלימודרים שעשו לימוד תורה לפני כן, אז יכולים להשפיע על הילד שתהיה לו נשמה קדושה. לכן בוחרים מועד צדיק, סנדק תמיד חכם ועוד כל הדברים האלה, כדי שהילד יצא זך וטהור, יהיה גדול בתורה ויראת השם טהורה. כן יהי רצון לכולם. אז זה 4 קליפות. אחר כך מה אמר? אמר ביום השמיני מול בשר עורדתו ו60 יום ו6 ימים וכו'. יש גם מעשה נורא כדי לדעת מה המעלה של ה... זהו, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור, היום לכבוד ה... זה אנחנו נספר לכם. יש, היה עליו השלום רבי שמעון ממגנצה. הוא חי לפני 1,100 שנה בגרמניה. כשהתחילו היהודים להגיע לגרמניה, בהתחלה היו כולם בבבל, אחר כך נרדו לגרמניה. איפה היו? בעיר מגנצה, כמו רבי אמנון שם ועוד. אז ראה שם רבי שמעון ממגנצה. רבי שמעון ממגנצה היה, הוא חיבר, יש לאשכנזים פיוט של יום שני של ראש השנה, שם כתוב בפיוט, אל חנן נחלתו בנועם לאשפר. מי חיבר את זה? הוא רבי שמשון ממגנצה. מה היה? מעשה שהיה. היה לו בן, אל חנן, זה אל חנן הקדוש. הוא קרא לו אל חנן, ועל שמו כתב את השיר, אל חנן נחלתו בנועם לאשפר. זה ראשי תיבות של השם שלו לאורך כל הפיוט שם. אז מה היה המעשה? הוא הביא אותו לתוך הבית, ובראש השנה הלכו האבא והאימא, הלכו לבית הכנסת להתפלל, ושמו שם את השפחה הגויה שתהיה שם. השפחה הגויה הייתה שם, והנה באה עוזרת, יש שם עוד עוזרת גויה, באה לנקות את הבית. היא הייתה הרי גוי הדעתה לנפשי כעביד, כבר מלפני, מיום החול, גם בימי החול הם היו עובדות שם בבית, אז מותר להם גם לעבוד כולל שבת, יום טוב, והם מקבלים שכר גלובלי, מבליעים בהבלען, זה מותר. אז זאת הייתה שם, והנה זאת ראתה את הילד הזה, נולד, מתוק, נחמד, והמשוגעת הזאת, נוצריה ארורה, אמרה, ניקח אותו, תקריב אותו קורבן לעבודה זרה שלהם. יהיה כומר. לקחה אותו, חטפה אותו והלכה. עכשיו האמה הגויה, השפחה הקבועה בבית, חשבה שלקחה אותו לטייל. והנה לא חזרה, לא זאת, לא ילד ולא הוא. באו ההורים בית הכנסת, לא מוצאים את הילד. חיפשו, חיפשו בכל העיר, נעלמו עקבותיו וגם נעלם גם הילדה, האישה הזאת שלקחה אותו, הגויה הזאת. והנה עברו שנים ועברו ימים, והוא גדל והיה פיקח מאוד, היה חכם גדול. סיפור ארוך, אני אומר לכם אותו בקיצור. עליו השלום, הרב להמן היה גדול הרבנים, אחד מגדולי הרבנים בגרמניה. היה חברם של רב שמשון הירש, שמשון רפאל הירש, והגאון רבי עזריאל הלדסהיימר. אלה היו 3 ענקים שהיו בגרמניה שהצילו את היהודים מידי הרפורמים הארורים,
שבאו לקלקל את היהודים שם. קיצור, הוא כותב שם, מספר את המעשה, אז גדל והלך ונהיה פיקח גדול, היה לומד את כל החוכמות של הגויים, ובינתיים גם היה שם ספרי תורה, ענייני תורה, למד גם תורה ולמד לשון הקודש. ואז התגלה לו שהוא מהול. התפלא, מה זה שהוא מהול? אז הוא התחיל לשאול, מאיפה ההורים שלו, מה ההורים שלו, אז לא ענו לו. אז הוא הבין שהוא ילד חטוף, הוא ילד יהודי. אז חיכה לשעת כושר. בינתיים הלך והתגדל, והלך עליו במעלות, אמר אני אדע לסדר אותם. אז היה נזהר, היה אוכל רק כמו דניאל, חננאל, חנניה, מישאל ועזריה, אסתר, היו אוכלים רק זרעונים. אז היה אוכל זרעונים. קיצור הדברים, עד שיום אחד לא היה להם אפיפיור למנות, וראו אותו שהוא אדם מאוד פיקח וחכם ונבון, מינו אותו לאפיפיור. זה היה, איפה הוא היה? ברומא. אז הוא הגיע לרומא. היה יושב באיטליה, והוא כל הזמן עקב, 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 ונודע לו שאביו זה רבי שמעון ממגנצה. מעשה גזר על היהודים בעיר מגנצה שלא ימולו את בניהם. כי הוא, בגלל שהוא מהול, ולא ישמרו שבת. לא ימולו את בניהם ולא ישמרו שבת. ואז קיבלו את הספר, הבישוף של גרמניה קיבל את זה, זה הוראה מגבוה. אז הוא הודיע ליהודים שמהיום אסור להם למול את הילדים ואסור להם לשמור שבת. והם דתאום כל העיר, עשו צליחות, תפילות, צומות, תעניות. אמרו, מה אנחנו יושבים בשקט? נלך, נעשה משלחת, תלך לאפיפיור, תדבר איתו. למה? שמעו עליו שהוא מטיב עם היהודים, היה עושה טובות ליהודים. מה פתאום? מה קרה לו? פתאום נכנסה בו רוח רעה. אז נסעו לשם, מי? אביו, רבי שמעון, ואיתו עוד שניים מגדולי הקהילה. נסעו לשם, והוא חיכה, בהתחלה נתן לאחד הבישופים שם שיקבל את פניהם, אחר כך נכנסו אליו. נכנסו אליו, והוא ראה את אביו, זיהה הרעה שיש לו הרבה דברים דומים. אז זיהה שזה אבא שלו. אחרי זה ביקש שהם יצאו, השניים שבאו ללוות את הרב, והוא יישאר עם הרב לבד. כי הוא התחיל לדבר איתו וכל מיני, דיבר איתו דברי תורה, והרב נבהל, מאיפה זה? האפיפיור יודע תורה, יודע מצוות, תרי"ג מצוות, מתחיל לשאול אותו שאלות וחקירות, מצוות רבנן, דאורייתא, ספירת העומר, ועוד ועוד ועוד. תוך כדי זה ישב איתו, פתאום נפל על צווארו. אמר לו, אבי ידידי, אתה לא מכיר אותי, אתה לא יודע מי אני הבן שלך. נבהל רבי שמעון, לא מתאר, הוא מדבר עם אפיפיור, מה מדבר זה? הסוף אמר לו, כן, אתה זוכר, היה לך בן שנעלם? אמר לו, כן. מה שמו? אמר שמו אלחנן? אומר, כן, איך אתה יודע? אומר, אני הוא אלחנן. ואז אביו במקום נפל על צווארו, אמר לו, תדע, אני עשיתי כל זה תחבולה כדי שאתה תבוא ואני אכיר אותך. וזה בזכות הברית מילה, נודע לי שאני יהודי. אמר לו, עכשיו מה אני עושה? איך אני? זה אני רוצה לחזור לעיר. אז סיכמו ביניהם כל מיני שיטה, דרך, איך לעשות. ואחר כך באמת עזב את היום אחד, נעלם להם, אמר להם שהוא נוסע לאיזה מקום, ובדרך גם את המלווים החליף, גרש אותם, ונסע חזר חזרה לאן? לגרמניה. הגיע למגנצה וישב שם כל ימיו, והיה תלמיד חכם גדול ומפורסם. אחר כך נודע הדבר הזה, ולא יכלו לעשות שום דבר. אז אם כן, אומר, תראה מה עושה הברית מילה, ובזכות אותו פיוט שכתב אותו, אל חנה נחלתו בנועם להשפר. וכאן יצא השם אל חנן. יש עוד בגמרא במנחות, גמרא אומרת שם בדף מ"ג, הגמרא אומרת שדוד המלך יום אחד נכנס למרחץ, והיה בתוך המרחץ דוד המלך. היה בסדר הסיפור? כן? או לא הקשבת?
שבת. אז היה במרחץ, ואחרי שפשט את הבגדים, את הטלית, את הכל, אמר לי, אלוהי, אני בלי שום מצווה, אין עליי שום מצווה. מה אני, איך אני חי, איך אני יכול לחיות רגע אחד בלי לקיים מצוות. והנה, הסתכל במילה שלו, נזכר שיש לו ברית מילה, אמר, או, ברוך השם שיש לי ברית מילה. ואז טבל, רחץ, טבל, יצא מהמקווה, והגמרא אומרת, כתב מיד מזמור למנצח על השם הנית, מזמור לדוד. על השם הנית, על מילה שניתנה ביום השמיני. אז האמת היא כשהוא אגור מבינה, כשם, מכאורה, הרי עד רבה, כתוב בספרי המוסר, שאדם משתדל מאוד לעשות חסד עם הבריאות. ולדוגמה, אדם הולך למרחץ, ייקח איתו עוד צבון, ליפה, מגבות, אולי מישהו אין לו מגבת, מישהו אין לו, ישאילו. ואז בזמנם הם משתמשים במסריקים. ייקח איתו מסרק, ייתן לו מסרק כדי לסרק את השיער שלו, שלא יהיה קינים, דבר, שחין, ברד, הרבה. אז יעשה מצוות. אז למה דוד המלך היה שם, היה לוקח איתו? אמר אלה, אז זה לא קושיה. כיוון שזה מלך. ומלך אסור להיות איתו בבית מרחץ, כיוון שהוא בלי בגדים, אף אחד אסור לראות אותו, את המלך, כשהוא, איך שהוא הולך לטבול. זה התירוץ של הגאון מווילנה. עליו השלום, יש, ראיתי אחר כך, שיקשו גם חתם סופר, עליו השלום. אומר, אז מה, למה דווקא אמר את המזמור הזה? ולמה שנזכר מהמילה, אז זה היה המצווה היחידה, וכי חסר היה לדוד המלך עוד מצוות, אז היה עושה מצוות אחרות. אני יודע, בשעה שהולך למרחץ, ייקח איתו איזה עניים, ישלם עבורם, ייתן להם כל מיני בשמים, כל מיני זה להתרחץ וכדומה. למה דווקא ברית מילה? מה העניין של המילה? ומילה ניתנה בשמיני, שדווקא על זה דוד המלך כתב מזמור שלם, מילה בשמיני, ומה שמח כל כך? זאת אומרת, החתם סופר אומר, תדע שבכל מצווה שאדם עושה, מתערב עם זה משהו לא לשם שמיים. ראיתי שחתם סופר לכל האורך של כל החיבורים שלו, הוא הרבה מאוד מדקדק בעניין לעשות מצוות לשם שמיים. דוגמה, אחת הדוגמאות שהוא מדבר על לימוד תורה, הוא אומר שרוב העולם לא נזהרים בללמוד תורה לשם שמיים. יש לומד תורה לשמה, ויש לומד תורה לשם שמיים. הוא אומר לשם שמיים, כמעט כולם לומדים תורה לשם שמיים. אבל לשמה, תורה לשמה, זה בודדים. למה? מה ההבדל? מה ההבדל אם אני אומר תורה לשמה או תורה לשם שמיים? מבאר החתם סופר ביאור נפלא מאוד. אומר, דוגמה, עכשיו ספירת העומר, ואני הסתפקתי, אם כן ספרתי או לא ספרתי אתמול, אני אברך היום, לא אברך, אז הוא מתחיל, מה הוא עושה? פותח בית יוסף, פותח פוסקים, ולומד. אז זה נקרא תורה לשם שמיים, זאת אומרת לשם שמיים, שאני רוצה לקיים את המצווה שהקדוש ברוך הוא אמר, וספרתם לכם. אבל זה לא תורה לשמה. למה? יש לי בזה נפקה מינה. כי אני רוצה לדעת האם אני אספור או לא אספור. והקדוש ברוך הוא רוצה נטו. אתה תלמד תורה שאין לך בזה שום נפקה מינה. זאת אומרת, אני אלמד מסכת עוקצין או מסכת תוריות כמו שאני לומד מסכת שבת. מסכת שבת זה אני אוהב ללמוד כי זה דברים אקטואליים. בישול ו... חיתוי בגחלים והתמנה וכל הכללים, אז יש לזה עניין. כן, מסכת ברכות. המון הלכות יש שמה שיש בזה נפקה מינה. אז זה יקרה לשם שמיים, שמיים, שציוו אותנו במצוותיו וציוונו, אבל זה לא תורה לשמה. מתי זה לשמה? שאין לך בזה שום נפקה מינה. ואתה תאהב את התורה הזאת כמו התורה הזאת. אז אומר, החתם סופר, תראה עד איפה הוא העמיק, הוא כותב.
הוא אומר, תדע שכל המצוות שאנחנו מקיימים מתערב בזה איזה משהו. הוא אומר, אפילו חתן נכנס לחופה, אז הוא שמח שבאים הרבה אנשים לחופה ואומרים לו מזל טוב. הוא אומר, מה, יברכו אותי, אז מזל טוב. אבל בינתיים יש לו בזה איזה שמחה, איזה נפקמינה. וכן על זה הדרך. אבא מל את הבן שלו, אז גם האבא שמח שבאים לברית ומברכים אותו, מה זה טוב, וגדלו לתורה, לחופה וכו'. אבל מי מקיים מצווה לשם שמיים? רק התינוק. התינוק הוא בגיל 8 ימים. הוא לא מבין בין ימינו לשמאלו. הוא לא יודע כלום. מביאים אותו, לא שואלים אותו, והוא לא בוחר לא את הסנדק ולא את המועל, גם את אבא שלו ואמא שלו הוא לא בחר, מה שגזרו עליו בשמיים. הוא בא לפה ולוקחים אותו ומלאים אותו וחופשים אותו והכל, אז הוא עושה את זה לשם שמיים גמור. לכן דוד המלך שמח. מה הוא אומר, דוד המלך, מה חשב? הוא חיפש איפה אני מצווה, אני אקיים מצווה שאין בה שום נפקה מינה, שכל המצווה כולה, תהייתי יוסף, שכל המצווה תהיה לשמה גמור, לעשות נחתוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. שנזכר מהברית מילה, אמר, או, זה קיימתי אותה לשם שמיים. ולכן מברכים, אומר החתם סופר, את אבי הבן, כשם שנכנסתו לברית, כך כתוב בשולחן ערוך, צריך להגיד באותה שעה, שם שהכנסתו לברית, כך תזכה ותכניסהו לתורה, לחופה, למצוות ומעשים טובים. זאת אומרת, כל המצוות הוא יקיים אותם, כמו שעכשיו אין לו שום נפקה מינה, ואין לו שום עניין בזה, אז כך יהיה כל ימי חייו. השם יזכה אותנו לקיים את רצונו יתברך. עדיין זה קשה. מה, מה? עדיין זה קשה עם התינוק. עדיין? זה קשה. יפה, אז השח שאלת השאלה שלך, הרי הוא היה תינוק, אז מתי הוא יקיים? אתה אומר לי שהתינוק מקיים, אבל הוא עדיין לא בר חיובה. עכשיו, לפי הקבלה אין שאלה, למה הרשש כותב שאותה נשמה שעתידה לרדת לו ביום הבר מצווה יורדת לו באותו רגע ונכנסת בתוכו, והוא מקיים את המצווה כמו גדול בישראל. אז זה לפי הקבלה, אבל זה לא, עדיין זה לא, לא, לא מרגיע אותנו. אבל תרצו, השח תרץ שמתי הוא יקיים את המצווה? כשיוולד לו בן, והוא יכניס את הבן שלו לברית מילה, יגלה מילתה למפרע, שניחלה במה שמלו אותו. ואז כאילו, איך אומרים היום בשפה של הבנקים, רטרואקטיבי. עכשיו הוא מקיים את המצווה על מה שהיה כשהוא נולד. אז זה אותו, אותו עניין. כן. זק ואמץ, בזכותך זכינו לה. עכשיו, אחר כתוב, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. זאת אומרת, הוא סיים את הפרשה. זאת תורת היולדת. ופתאום, אחרי זה ממשיך הפסוק ואומר, זה בפסוק ו', לא זן, זאת תורת היולדת, הזכר ולנקבה. פסוק ח', פתאום מתחיל עוד פעם, ואם לא תמצא ידה דסה ולקחה שתתורים, או שני בן יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת, וכיפר עליה כהן וטהרה. השלום פרשים, מה קורה פה? אמר זאת תורת היולדת, אחר כך פתאום עוד פעם מתחיל, ואם לא תמצא ידה דסה. אז מה נכנס פה אם לא תמצא ידה? עכשיו זה חדש, זה היה צריך להיות למעלה. אז יש רבי שלמה קלוגר עליו השלום, הוא כותב תירוץ, הוא אומר שאחרי זאת תורת היולדת, קיימה לן בגמרא, הגמרא במסכת נידה אומרת, למה שמו זכר? זה קר, שהוא נולד, יש איתו כיכר, כיכרו בידו. אומר לאבא שלו ואמא שלו, לא אתם מפרנסים אותי, אני כבר יש לי תקציב מלמעלה עם צינור, באתי פה,
עם צינור של פרנסה. והאמת שרואים את זה. רואים שנולד בן, יש הרבה טיפשים. איך אנחנו נתחתן, יש לנו חובות, ואיך נביא ילדים, ואיך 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 ואיך. קטני אמנה טיפשים מטופשים. וכי אתה, מי פרנס אותך שנולדת? מי גידל אותך שנולדת? אביך או אמך? הקדוש ברוך הוא. הכל זה בידו. כי ממך הכל מידך נתנו לך. זאת אומרת, זה נולד, נולד עם הזה. אז היולדת מתעשרת. לכן אמר, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. שבהכרח, כך הוא אומר, שהיולדת היא מתעשרת. אז מה? ואם לא תמצא ידה, הפסוק אומר, ואם לא תמצא ידה. אומר, זה כבר לא היא אשמה. יש עוד שאלה. ובלייבוש חריף, אקשה. אומר, מה פתאום היא לא תמצא ידה? מה התורה אומרת, תמצא ידה? יש לה חשבון בן? הוא לא מדבר על הדור שלנו. המאה ה-21, עלק. יש זה, אמרתי לך, יום אחד הייתי בסופר. מה אני אעשה? הלכתי לסופר, לא היה מי שאלך, הלכתי. יצאה, אישה הייתה לפניי, אז היא הייתה צריכה לשלם, חרדית. הוציאה ארנק כזה ארוך, תאמין לי, ארוכו, אמה וחצי ארוכו. והיה שם כרטיסים, אולי, אני לא מגזים, אולי חי כרטיסים. כל מיני צבעים. והיא בוחרת איזה ונותנת את זה לקופאי שיכניס, יגהץ את הכרטיס. איך אמר, הוא קונה והיא מגהצת. אחד אמר, הוא לא עושה כלום בבית, אשתו לא עושה כלום, היא רק מגהצת. אז הוא גהץ את זה. אז עכשיו זה של הבעל, כל הכסף, מה שקנתה אישה, קנה בעלה. מה הפסוק אומר, ואם לא תמצא ידה? אז רבי שלמה קלוגר, עליו השלום, כותב שזה היולדת, היא מתעשרת. אבל רבי לייבוש חריף הקשה את הקושייה הזאת, זה בעלה. אז הוא אומר מכאן שלפני החופה יתפלל האדם שביתו תיקח איש בעל, שהוא יהיה בעל אמצעים, לא אדם עני, לא עני מרוד, אלא יהיה בעל אמצעים. וגם אם אין לו אמצעים, שיתעשר. אז לכן אמר, זאת תורת היולדת, הזכר הוא לנקבה, שכן תמצא ידה. ואם לא תמצא, זה דבר שהוא רחוק קצת מהמציאות. אחרי זה אמר, אדם כי יהיה באור בשרו. למה אמר אדם? ודאי אדם. מה? כל התורה מדברת על אדם, לא מדברת על בעלי חיים, ולא על קופים, ולא על מישהו. אמר, אדם כי זה. אז אדם כי הקריב. יש על זה גם כן המדרש, שלמה קלוגר מביא מדרש. המדרש אומר, יש ארבע מקומות כתוב אדם. והמדרש מדמה אותם אחד לשני. והם, אחד, בתחילת החומש, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אז זה אדם כי יקריב. אחר כך יש לנו בפרשת חוקת, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אחר כך יש לנו עוד מקום שכתוב אדם, זה כבר בתהילים. אנחנו אומרים את זה בצדקתך. אדם ובהמה תושיע השם. וכאן אדם כי יהיה באור בשרו. אומר, מה הקשר ביניהם? אומר, בוא אני אסביר לך. הקשר ביניהם זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, שאלו את החוכמה, מה יעשה האדם שעשה עבירה? מה יהיה איתו? אמרה החוכמה, מה אמרה? חטאים תרדף רעה, יסבול איסורים. אז בר מינן, או איסורים של גוף, חולאים, כל מיני מחרובים, או חלילה וחס איסורים של פרנסה ועוד. אז חטאים תרדף רעה. שאלו לנביאים, מה יעשה אדם שחטא? איך יכפר? אמרו הנביאים, והנפש החוטאת היא תמות. תמות. שאלו את התורה, אדם שחטא,
מה יעשה ויתחפר? אמרה התורה, יביא קורבן ויתחפר לו. שאלו את הקדוש ברוך הוא, כך כתוב בגמרא, שאלו את כנראה חכמי ישראל, שאלו את הקדוש ברוך הוא, מה יעשה אדם שחטא ורוצה כעת לשוב בתשובה ולתקן? אמר להם, יעסוק בתורה ויתחפר לו. שנאמר, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת, לאשם ולשלמים. אז רבי יוחנן דורש, לעולה, לא עולה, לא חטאת, לא צריך חטאת, לא צריך עולה, לא צריך קורבן, לא צריך כלום. המשך המדרש ואומר, אדם הוא דכתיב, אדם מובהמה, תושיע השם. מה זה אדם מובהמה תושיע השם? כי כעת היה צריך להביא קורבן ולשחוט את הבהמה. ומסכנה הבהמה מה חטאה? ושמח ידו על ראש העולה, והיה צריך לסמוך, כי הוא עשה מעשה בהמה שהוא חטא, עכשיו מקריבים את הבהמה, והיא מכפרת עליו במקומו. זאת אומרת, אז הוא צריך לדעת שהוא היה צריך למות. אבל הקדוש ברוך הוא החליף לו את זה בזה. אומר, עכשיו בוא נלך לפיס, אומר רבי שלמה קלוגר, אומר בוא נראה איזה הפירוש שלו, בוא נלך לפי הפסוקים. אומר הראשון, שאלו את החוכמה מה היא אמרה, אמרה ייסורים, זה האדם כי יהיה בעור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, זה בר מינן, זה מחלה קשה, העור שלו, העור שלו פורחת שמה ומגרד לו כל הזמן, יוצא דם, מוגלה, יוצא השם ישמור, וכל הגוף, זה בר מינן, מוות יותר טוב, מצורע חשוב כמת, אנא תהי כמת, אשר בצאתו מרחם אמו. אז שאלו את החוכמה. אחר כך שאלו את הנביאים, אמרו, בנפש החוטאתי תמות. זה כנגד זה יש את הפסוק, אדם, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אחר כך, מה קורה כאן היום? מה היה לכם ליל שימורים? מה היה ליל פסח אתמול בלילה? מה? לא, אלה חדשים, באו הם עכשיו באו. אחר כך שאלו את מי שאלו אחר כך? נו, תזכיר לי. בהתחלה שאלו את החוכמה, אחר כך שאלו את הנביאים. החוכמה מה אמרה? אדם כי יהיה באור בשרו. הנביאים אמרו, זאת תורה אדם כי ימות באוהל. אחר כך שאלו את התורה, אמרה קורבן. לכן תחילת ויקרא, ויקרא אל משה ומאליו, אדם כי יקריב מכם קורבן השם. אבל שאלו את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אדם ובהמה תושיע השם, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת, לאשם ולמילואים ולזבח השלמים. כלומר, אתה תעסוק בתורה ולא תצטרך להקריב, לא עולה, לא קורבן, לא חטאת, לא אשם, לא שלמים. הכל יחשב לך כאילו הקרבת כל הקורבנות שבעולם. לכן זה המעלה. לכן אמר, עכשיו מובן. מה, איך אמר? צדקתך כראל, פתח את יום הרבם. צדקתך נאמן מרום. אדם מובהמה, תושיע השם. טוב וישר אדוני, על כן יורה חטאים בדרך. זה אמר רבנו עזרא עטייה, זכותו תגן עלינו, עליו השלום, ראש הישיבה. זאת, טוב וישר. מה? טוב שעושה יותר ממה שצריך, תן לך מתנות, אבל ישר הולך לפי היושר. אז מה זה טוב וישר? אלא לפי היושר היה צריך להעניש אותו. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא טוב, הקדוש ברוך הוא טוב, טוב אדוני לכל וחמה וכל מעשיו, כמה שהוא מרחם עלינו, כמו שראינו אצל אנשי נינווה, שאמר להם עוד 30 ונינווה נהפכת, איך אמר? אתה חסת על הקיקיון אשר לא עמלת בו
ולא גידלתו, ואני לא אחוס על ענבי העיר הגדולה, אז הוא הקדוש ברוך הוא רחמן, מרחם על כל מעשיו, על בריאותיו. כן אמר, טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך. מה זה דרך? זה דרכי התורה, שילך ילמד תורה. אז יוצא כעת שאם אדם חס ושלום יודע בעצמו שיש לו חטאים, ואפילו לא הוא חטא, לא כך כתב רבנו ארי, שאולי בגלגולים שעברו הוא חטא, מי יודע איזה חטאים עשה. לכן אנחנו מתפללים בבידוי, חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. מה זה אבותינו? מי זה אבותינו? ככה אמר המלשך גם כן שואל את השאלה הזאת. איפה? באיכה. אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו עבודותיהם סבלנו. אומר רבי משה אלשיך, כי למה יזכיר את האבות? תגיד אתה חטאת, מה אתה מביא את אבא שלך, את אבותיך? אלא אומר, הגלגול הקודם, לגבי הגלגול הזה, יקרא אב לגלגול הזה. בסוד הפסוק, אביך הראשון חטא. מי זה אביך? ומליציך פש עובי. מי זה אביך הראשון? אתה בגלגול הקודם. ועל זה אנחנו אומרים בסליחות, אבותינו חטאו ואינם. הם חטאו, עכשיו אנחנו סובלים. ויש מעשה הידוע, זה שבוע שעבר לא השלמתי לכם אותו. עם רבי יהודה אריה דמודנה, הרי הוא לא היה מאמין בהתחלה בתורת הקבלה, כך כותב הרב חידה. הוא היה בדורו, לפני הרב חידה, הוא היה באיטליה. הוא היה חכם גדול ורופא גדול וגם בקיא בתורה, ו17 שפות היה יודע, שולט בהם ישר והפוך. אז הוא, רבי יהודה אריה דמודנה, היה רופא. והוא, שבזמנו התחילו ללמוד קבלה בדור שלו אנשים, הוא הוציא ספר ארי נוהם נגד תורת הקבלה ונגד תורת הגלגול. מה אתה מביא לי גלגולים שעברו ואתה אומר? והיה לפניו, היה רבי מנשה בן ישראל, מקובל גדול, הוא כתב ספר נפש חיים, ושם העריך מאוד בתורת הגלגול. שם הוא כתב דבר מאוד מבהיל, אספר לכם אותו בהקדמה. הוא כתב שם על חלומות. אז הוא כותב שיום אחד בא אליו אחותו ואמרה לו שבעלה, לא בעלה, סליחה, הבן שלה נסע למדינת הים, לאיזה ארץ, אני יודע, לעסקים. והיא ראתה אותו בחלום שהוא בגדיו מלוכלכים בדם והוא מצב לא טוב. אמר לה, מה את מאמינה בחלומות? מה את זה? לכי הכל דברים בטלים. זה לצדקה והכל יהיה בסדר. והנה לו עבר שבועיים והגיעה השמועה שהילד הזה אותו יום הוא נהרג על ידי הגויים. אז הוא הצטער. למה הצטער? הוא כותב, מתוודא בעצמו בהקדמה לספר. הוא כותב שם שהוא עצמו יום אחד גם כן הבן שלו נסע ללמוד באיזו ישיבה במדינה אחרת, והוא בחלום ראה את הבן צועק, אבא אבא תציל אותי. אז הוא קם בבוקר וקיבל עליו תענית, אותו יום עשה תענית, כל היום צם ולמד תורה וישב בארבע עמותיו, לא יצא מהבית, התפלל רק בציבור וחזר מיד לבית ולא אכל כל אותו היום והתפלל על הבן שלו. ואז עבר מזה חודש, חודשיים, והנה הבן הגיע חי בריא ושלם. שאל אותו אבי, מה שלומך? הכל בסדר. אבל הוא תגיד לי, מה היה ביום פלוני אלמוני? הוא רשם את התאריך. אמר לו, אבא, אתה לא יודע מה היה, הייתי בספינה נוסע והספינה נפקעה והלכה להיטבע, ופתאום ראיתי מישהו בדמותך בא ומציל אותי והצילו אותי והביאו אותי לחוף. אז הוא כותב שתראה שזה נגע אליו, היה אכפת לו והוא צם והתפלל, אבל שזה נגע לאחותו לא היה כל כך אכפת לו. הוא אומר, תראה כמה צריך לזהר. אז עכשיו הוא כתב על תורת הגלגול, הוא כתב דור הולך ודור בא. הוא הביא את המדרש, אותו דור שהולך
הוא הדור שבא. זאת אומרת, אותם אנשים למעשה באים בגלגול בעוד דור. זה מתרץ לנו הרבה שאלות. רואים לפעמים אנשים שנהרגים, מתים, השם ישמור, ולא יודעים מה זה. עכשיו אני חוזר לדברי רבי יהודה אריה דה מודנה, דברי הרב חידה. מה? מה שהרב אמר זה בהקדמה לארי נוהם? לא, לא, זה בהקדמה לנשמת חיים. עכשיו בא רבי יהודה אריה דה מודנה יום אחד, כותב הרב חידה בשם הגדולים, הוא כותב את זה. כותב דר שיום אחד היה לרבי יהודה אריה דה מודנה, היה איזה שכנים, ונולד להם ילד קטן. והתינוק הזה היה חולה מיום שנולד. חלה כל הזמן היה חולה. אז הם היו באים אליו, הוא היה רופא, נותן לו איזה תרופות, מרפא אותו. והנה לילה אחת, שהיה כבר התינוק בגיל 6 חודשים, דפקה אצלו השכנה באמצע הלילה, והילד בזרועותיה, הוא כחול, הולך למות. דפקה אמרה מהר, תציל אותו. אז הוא מהר הלך לזה, שם אותו על המיטה, טיפל בו, נתן לו משחה, כל מיני שמנים, מרח אותו, והילד נרגע. הוא אומר, ועד שוב נרגע, הוא חיכה לראות שהכל בסדר, בדק את הדופק, את הנשימה. פתאום הוא רואה שהילד הקטן הזה, תינוק בן 6 חודשים, עמד על המיטה וצעק, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ו... נפל ונפטר. אומר, באותה שעה האמנתי בגלגול. ואז כתב ספרים אחרים שסתר את הדברים שלו הקודמים. אומר, איך יכול להיות שתינוק בגיל 6 חודשים? אומר, הוא עקב אחריו יום יום, זה שכן שלו, קיר אחד מפריד ביניהם, והוא רואה כל יום כמה איסורים והמחלות היה לו מיום שנולד. ופתאום מי למד אותו להגיד שמע ישראל? זה הנשמה שהייתה מקודם. אומר, ומאז האמנתי בתורת הגלגול. אומר, אז מכאן אדם ילמד כמה. אבל מה למדנו כעת? שעל ידי לימוד תורה, אדם יכול לחפר גם את הגלגולים שעברו. הכל, ויהי רצון לפני אלוהי השמיים, שירחם על עם ישראל, ויאמר די לצרותינו, יגאל אותנו גאולת עולמים, בזכות לימוד תורה שישראל לומדים, יכפר לנו כל עוונותינו, ויגאלנו גאולת עולמים בקרוב, ויציל אותנו מהבגץ ומכל שלטון הרשע שיש לנו מסביב, ויהיה לנו חיים טובים עם מלך המשיח, ונלמד תורה מפי הקדוש ברוך הוא במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. כתבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויאדיר, יתגדל, יתקדש, שמה הרבה.